אפשר? פה את פרקי יומן, הפקל שנמצא אצלי ליד המיטה, בספרייה ועל השולחן המשרד, אבל דווקא הייתי רוצה להתחיל מאיזה כיוון אחר, שתכף נחבר אותו, ותבינו למה. לאט לאט, תוך כדי ראיית הצון, הבנתי שהדבר הקשה ביותר שקרה לעם ישראל, זה הישיבה. ככל שהישיבה תהיה כבדה יותר, קפץ עלינו רוגזו של מקום, והחומרנות הרסה כל חלקה טובה. לכן חשוב כל כך להימצא בתנועה, לנוע. לנוע בעקבי הצון, לנשום אוויר, להיחשף קצת לגשם, לרוח, לדברים מאוד מטהרים. כשמעיזים לצאת, זוכים להרבה ברכה במפגש החי עם העולם. מי שכותב את הקטע הקצר והמקסים הזה, זה דווקא לא מאיר הר ציון, לכבודו התכנסנו הערב, ולאורו אנחנו פותחים את הסדרה המיוחדת, אלא דווקא דמות שבעיניי מאוד מזכירה את המאיריות שבו, הלא הוא יאיר הר סיני. דליה ככה נמצאת איתנו פה הערב, וזה מאוד מרגש בעיניי לסגור את המעגל. מאיר, כמו שאמר דורון בתחילת הסיור שלנו בעלייה לארהווה, זו התנהגות. עדיף בלי, לא יודע מה שינית, עדיף בלי. תחזיר מה שהיה? מצוין. המאיריות, אז בואו בלי. התגובה או ההתנהגות של מאיר הר ציון בעיניי זה תפיסה של שטח, של חיים, של נוכחות. לא יודע כמה מכם יצא פה לקרוא את פרקי יומן לעומק, אבל כשהוא מתאר את הילדות שלו, שהוא היה הולך לבד על הרי הגלבוע, הוא היה הולך אחרי הצהריים, או היה מנסה עם חברים להתפלח לעוד יומיים בנגב או מדבר יהודה, אתה רואה פה בן אדם שדבר ראשון הוא אמיץ, התפיסה שלו של השטח היא תפיסה של נוכחות, והיציאה, בדיוק אותה יציאה שמדבר עליה יאיר הר סיני זכרונו לברכה, זה תפיסה שאומרת אנחנו אוהבים את ארץ ישראל, אנחנו רוצים ללכת במשעוליה, במרעוליה ובוודיות שלה, והחיבור שלנו לשטח זה הדבר הכי מתאר והכי קיומי שיש. כשלפני מספר חודשים החלטנו ליזום את פרויקט מסעות הר ציון, אותו פרויקט שבו אנחנו באמת רוצים ללכת לאורו, גם לאור דמותו וגם לאור מסלוליו כמו שהלכנו היום. התפיסה הייתה שאנחנו הולכים לפגוש מכינות גם צבאיות, חיילים, אזרחים, שהולכים לפגוש את מאיר ברגליים, בידיים, בזיעה, בעלייה הקשה ובהליכה באזורים שהם לא תמיד סימפטיים או לא תמיד מקבלים אותנו באהבה, חלקם כמובן מקבלים מאוד באהבה. והמטרה שלנו בשנה הקרובה, החל מהערב הזה עד סוף השנה יולי-אוגוסט, באמת פעם בחודש ללכת ולהרגיש את מאיר. פעם זה יהיה בארהווה כמו הלילה, ובטיול הבא זה יהיה בין ירושלים ליריחו. עשינו הכנה לפני שבועיים, נראה לי עד עכשיו תפוסים לי הרגליים. מה שהוא עשה בריצה, לנו ייקח הרבה יותר זמן להפנים ולעשות, אבל באמת החשיבות היא פחות הקילומטראז', אלא באמת להנצח את הדמות של הסייר מספר אחת, שבשנות ה-50, משנות ה-50 הייתי אומר עד היום, נחשב איזה מין מטאור בעולם הסיירות והניווט וההליכה בלילה. לפני שבועיים הוצאנו איזה מאמר קטן ביעלון לשבת נופשים, ויום למחרת קיבלנו פקס. ובפקס היה כתוב את הדבר הבא. א', זה מרשים שעוד אנשים עובדים עם פקסים, זה כבר ריגש אותי. אבל חוץ מהשימוש בפקס, כתב מישהו מכפר סבא ואמר, כתב, קראתי את המאמר שלכם, וזה הזכיר לי שבשנת 1978 הלכתי עם מאיר הר ציון לעלייה הראשונה של הקמת היישוב נווה צוף, ועד היום מה שחרות לי, שהיהודי הזה הגיע למקום בלי מפה, בלי להתברבר, דקר את הנקודה כמו שצריך, ולהזכירכם הוא כבר 15-20 שנה פצוע, כשהוא עושה את אותו ניווט לילי. זאת אומרת, אנשים זוכרים אותו עד היום באמת כאדם מחובר לאדמה, מחובר לשטח, שלא נדבר על הפעולות הצבאיות ההירואיות,
שלמרות הפחד ולמרות התחושה של הפיק ברכיים או הרצון לפעמים להישאר בלי המחסה, מאחורי המחסה, הוא ידע לקום ולהסתער, לקום ולהוביל אחריו אנשים, וגם ידע לשלם את המחיר האישי שלו. יש לנו פה בית ספר שדה סוסיה, שאנחנו מטיילים מהרי אילת עד הרי ירושלים ביום יום ומעבר לכך. שבוע שעבר חזרנו מירדן, 4 ימים, ישר כתבתי הודעה למשה בנו שנמצא איתנו בקהל. אנחנו בפטרה, וכבר אני יכול להגיד לכם שבאזור אמצע השנה הקרובה אנחנו הולכים לעשות שחזור להליכה של מאיר מהערבה לפטרה בצורה המעגלית שהוא עשה וחזור. ההתנהגות שלנו ובאמת ההדרכה שלנו היא באיזשהו מקום תמיד מאיר יושב לנו פה ככה בצד האחורי של הראש, בין במודע בין באופן שלא מודע. אז אחרי שסיירנו בהדרכה המצוינת של דוקטור דורון סרבי, זה הזמן באמת להעמיק ולהבין מה קרה שם אותו ערב בארהווה, ובכלל להכיר את דמותו. אחד מהגופים שתומכים בנו, עוזרים לנו, מקדמים אותנו, זוהי המועצה האזורית הר חברון. אני שמח להזמין את ראש המועצה, מר יוחאי דמרי. יש בו הרבה מן ההתרגשות. כי בתור ילד, בתור נער, בתור יהודי שהדמות של מאיר הייתה בהרבה מאוד מובנים, דמות הרואית שנפחה בנו הרבה מאוד כוחות כדמות לחיקוי, הרבה מאוד כוחות שמנסים להוציא אותם מהכוח אל הפועל, גם בצבא, גם אחר כך במעשה ההתיישבות, ולעמוד היום פה ולפתוח סדרה של 8 או סיורים בדרכו של מאיר, זה מרגש. אני רוצה אולי לעמוד על נקודה אחת שהיא נקודה מעניינת, ובעצם אולי מאיפה שואבים את הכוח להגיע למעמד של גיבור ישראל. מה הנקודה הזאת? מאיזה מקום זה מגיע? טברסקי וכהנמן, שזכו בפרס נובל, אמרו שיש איזושהי נקודה שנקראת שנאת ההפסד. בין היתר קיבלו על זה את הפרס. אדם מעדיף לא להרוויח 1,000 שקל מאשר להפסיד 1,000 שקל. במילים אחרות, החוויה של ההפסד היא חוויה הרבה יותר גדולה, כמעט כפולה, הצריבה של ההפסד, מאשר החוויה של הרווח. ולכן הם טוענים שאנשים מעדיפים להישאר בנקודת האיזון שלהם ולא לקחת סיכונים. ולכן הם טוענים שאנשים מעדיפים לא להשתנות. ולכן הם טוענים שהרבה יותר פשוט לאנשים להישאר על איזשהו סטטוס קוו. הרבה יותר נעים במקום המוכר, אשר במקום החדש. אז מאיזה מקום מגיע המקום הזה של השינוי, הכוח להשתנות, ללכת, לסייר מקומות חדשים, מפתיעים, מסוכנים? אני אומר את הדברים במיוחד שאנחנו נמצאים היום ממש באמצע של חודש אלול, הירח המדהים של אמצע החודש שזרח עלינו במוצאי שבת, לראות אותו פה זה היה חוויה מקסימה ומדהימה, ובאלול טובעת מאיתנו התורה להשתנות. אז אם אנחנו לא יכולים להשתנות, אז איך משתנים? ולא לחינם, בתוך פרשיות אלול אנחנו מוצאים את הדיבור של הכהן שמדבר בפני החיילים. יש תפקיד לכהן שהולך לפני המחנה, לפני המלחמה, ונוסח בחיילים דברי גבורה, לא תרצו, לא ירח לבבכם, ועוד ועוד. מה המשמעות? מה זה עושה? אני חושב שאם אפשר לומר את מה שאמר ויקטור פרנקל, שכשיש לנו למה, אפשר להתגבר על כל איך. אחת המשימות היותר קשות, ואנחנו בעניין הזה בצבא כל הזמן מחנכים, זה איך גורמים לחייל לעמוד, לצאת מתוך המחסה ולרוץ למול כדורים שורקים, כשהוא יודע
המוות יכול לפגוש אותו. אז ברוסיה היה מאחור הקבוצה של חיילים שהתפקיד שלהם היה לדקור בכידונים או להרוג את אלה שלא קופצים. אז הפחד מאלה שיהרגו אותם מאחורה גרם לאנשים לדחוף קדימה. במדינת ישראל, בארץ ישראל, זה לא המניע. המניע הוא מניע ערכי. המניע הוא מניע של כוכב הצפון. המניע הוא מניע שיש בו הרבה יותר אנרגיה וכוחות מאשר הפחד. המניע הוא מניע שהוא בעצם הערך, הלמה. וכשאנחנו מבינים מהו הלמה, אנחנו יכולים כל איך. זה מה שאנחנו משתדלים לעשות בכלל, ביום יום, ומה שאנחנו משתדלים לחנך, בוודאי גם בצבא. זאת הייתה התפיסה בן גוריונית, כשהדברים היו ברורים, חדים, משמעותיים, ידענו לדייק, יכלנו לנצח. כשהדברים קצת אמורפיים ומבלבלים ויש ספקות, זה כבר המשמעות של עמלק, כבר קשה מאוד להיות חד וברור. מאיר הר ציון לאורך כל הדרך היה חד, ברור, נחוש, הבין בדיוק מאיפה הוא הולך ולאן הוא רוצה להגיע תמיד. הכל היה ברור לו, לא רק המפות, לא רק המשמעות של הסיור, לא רק המשמעות של ההליכה הפיזית, ההליכה הערכית. ואת זה אנחנו רוצים להמשיך, להנציח, ובעזרת השם כל אחד ואחד משלו ייקח מחלקו. תודה רבה לבית ספר שדה, תודה רבה שהגעתם, יישר כוח גדול, תודה רבה לתרזן שתכף ידבר אחריי ושיעיר לנו את החוויות האישיות שלו, את מה שאנחנו לא יודעים. שיהיה לכם ערב, לכולנו ערב טוב ומוצלח ושנה טובה ומתוקה.